זה חמוד מאוד. האם התפטרות המתמחים היא הדרך הנכונה להציל את מערכת הבריאות? זו שאלה קשה. דוקטור פיני הלפרין, מנהל חדר מיון בבית החולים איכילוב, נמצא איתנו כאן. שלום, בוקר טוב. דוקטור דוד ארגז, רופא פנימי בבית החולים קפלן, וגם מתמחה הבית שלא מגיע, דוקטור דניאל לנצברג, שהחליט לעמוד בהתפטרותו ולא להגיע לעבודה. דוקטור פיני הלפרין, קודם כל הבוקר אתם כבר יודעים מה המצב בבית החולים, כי יש בלבול, חלק מהמתמחים דוחים ב-48 שעות וחלק לא. נכון, ממש ברגעים האלה מתקיימת פגישה של המתמחים אצלנו בבית החולים, שאני לא משתתף בה מטבע הדברים, וכאשר הם יסיימו את הפגישה, רק אז אנחנו נדע אם באמת חוזרים כולם מקצתם או אף אחד, ואם אנחנו יכולים להניח שיש לנו עוד 48 שעות של עבודה רגילה. איך נערכתם? אני מניחה שבלי שום קשר להחלטה שלהם היום, יש כבר איזושהי הערכות? גייסתם אנשים, הבאתם אותם לגיוס חירום? יש סידור עבודה היום בחדר המיון שמכיל מנהלי מחלקות, מנהלי אגפים, רופאים בכירים, וכמה מתמחים שלא יפטרו, כי צריך לומר שחלק מן המתמחים המשיכו לעבוד. אז בעצם זה היום להיות חולה. ממש לא. אני חושב שהיום להיות חולה זה היום שבו יש מתמחים ותיקים, שיש רופאים בכירים שמפקחים עליהם מרחוק. ככה בנויה הרפואה הציבורית. היא בנויה מרופאים שיש להם שנות ניסיון של עבודה ממש בתוך בית החולים, והרופאים הבכירים יתרחקו מטבע הדברים כבר מן העשייה היומיומית, ועוסקים בתחומים אחרים חשובים לא פחות. כלומר, אתה אומר, הרופא הבכיר ייתן עם כל כישוריו וניסיונו שירות פחות טוב מאשר מתמחה שעובד שנה-שנתיים ובעצם עושה את העבודה הקשה והשוחקת הזאת באופן יומיומי. אני אסייג את זה. הרופא הבכיר הוא המומחה למשל באבחונים מורכבים. הוא המומחה בקבלת החלטות מסובכות שמעבר ליום-יום של הרופא המתמחה. הוא אולי המנתח הטוב ביותר בניתוחים מורכבים. אבל המנתח הבכיר ביותר לא עשה ניתוח של הוצאת אפנדיקס כבר מזה שנים, יש להניח. הרופא הפנימי הבכיר, רופא חדר המיון הבכיר, יכול להיות שלא הכניס עירוי מזה שנים. הוא לא מילא גיליון. את רוצה שהוא יבדוק את זה בדיוק על הווריד שלך גם. כלומר, יש תחומי עשייה שהם ממש נחלתם של רופאים מתמחים, זה מה שהם עושים, זה מה שהם מצוינים בו. ולאט לאט הם מתפתחים ומתקדמים לתחומי עשייה אחרים. ככה בנויה מקצוע. אז עד כמה זו הדרך? אגב, יש בכלל תמיכה מבחינת הרופאים הבכירים במתמחים המתפטרים? אני לא מייצג את כל הרופאים המומחים, אני יכול להביע רק את הדעה שלי. אני כתבתי מכתב לפני כמה שבועות שבו הבאתי דאגה מהמצב שיכול להיווצר, הנזק שיכול להיגרם למטופלים שלנו, למערכת הבריאות שאני חלק ממנה, ומדאגה למתמחים שאני חושב שמוליכים את המאבק הזה במסלול שסופו מבוי סתום. במקום לנצל את שעת הכושר שנוצרה בעקבות זה שיש היום יותר הבנה למצוקה שלהם, יותר נכונות ללכת לקראתם, יותר רצון לפתור את הסכסוך, השעת הכושר הזאת תחלוף. והם מביאים למצב שבהתפטרותם, שאולי היא מוצדקת מבחינתם, ייווצר נזק גם למערכת וגם להם לדעתי. הם צודקים אבל? בטיעון הבסיסי, זאת אומרת, נחתם פה הסכם על ידי ארגון שמייצג אותנו ושפשוט לא שם עלינו בכלל. זה נכון? אני חושב שחלק מהדרישות שלהם הן מוצדקות. אני חושב שהמצוקה שלהם היא אמיתית. דרך אגב, עוד סקטורים נפגעו כתוצאה מההסכם הזה. ההסכם הזה הוא לא הסכם מושלם, יש בו הרבה מגרעות, אבל הוא הסכם שנחתם. ובחיים צריך לבחור בין חלופות, והחלופה של פירוק של הסכם קיים יש לה משמעויות עצומות מבחינת מערכת יחסי העבודה, ואנחנו לא רק רופאים, אנחנו גם אזרחים של מדינת ישראל, מה גם שפירוק של ההסכם בסופו של דבר לא יספק את הצרכים של המתמחים, כי המצוקה שלהם היא בעיקרה לא מצוקה כלכלית. יש הרבה מאוד אלמנטים שאפשר לפתור ליד ההסכם, בשולי ההסכם, מתוך הבנה, מתוך גישה חיובית, להידבר, והיום אני חושב שזה בדיוק הרגע שניתן לעשות את זה. ואני שמח שיש מבוגר אחראי שהשופטת ארד עצרה קצת את המפולת הזה, נתנה איזשהו מרווח זמן שאפשר היה לפתור את הבעיה. אתה נראה כל כך סקפטי, שכבר הגבות שלך אין להן לאן לעלות. והכיסא לא יכול לזוז יותר כבר. אני נמצא במאבק אישי כבר כמה חודשים, מאז שהבנו שהולכים להנציח את המצב של מערכת הבריאות. לצערי, אני רואה מסביבי גם רופאים בכירים שכבר מחרבנים עליהם מראש כל כך הרבה זמן, הם כבר מאמינים
שככה נראה גשם. הם לא חושבים שזה יכול להיות אחרת. לא סתם מהפכות בהיסטוריה האנושית נעשו ברובן על ידי אנשים צעירים שיש להם, שהם חדורי אמונה ומסוגלים לשאוף למקומות שאנשים שגורי ניסיון לא חושבים שנוכל להגיע אליהם. גם אין להם ילדים, ולכן עוד יש להם זמן לזה. הם לא נרדמים בפשע. לרובנו, אגב, לא לי, אבל לרובנו יש ילדים, וזה חלק מהבעיות שלנו. אתם לא רואים אותם מצד שני. נכון. יש לך, ואתה בכלל לא... בתור אחד, אגב, שגדל בלי לראות את ההורים שלו מאותן סיבות שהמערכת היא כזאת, אנחנו רוצים שהמערכת הזאת תשתנה, אני רוצה שהמערכת הזאת תשתנה. אני לא רואה ששום דבר השתנה בחודשים שאנחנו מנהלים את המאבק הזה. אף אחד לא באמת הקשיב לזעקה שלנו. ועכשיו כשאנחנו נדרשים כבודדים להגיד שאנחנו לא מוכנים יותר לתפקד במערכת הזאת, פתאום מתעוררים שוב, מתעורר בית המשפט, מתעוררים האנשים שחושבים שאנחנו טועים, ואומרים למה ללכת בדרך הזאת. אבל אתה כבר לא מתרשם מהעניין הזה. דוקטור פיני אלפרין, איפה העמדה שלך? היא עמדה בעייתית. כי במקום הראשון טובת החולה. מצד שני, אלה אנשים שעובדים אצלך, אתה רואה את המצוקות שלהם, אתה מכיר אותם. אני חושב שאנחנו מפספסים במידה מסוימת נקודה מאוד חשובה. אנחנו קוראים למאבק הזה מאבק המתמחים. זה נכון ברמה הפרגמטית, כי המתמחים הם הרוב המוחלט של המתפטרים, אבל זה לא מאבק של המתמחים. אני חושב שיש פה אמירה אידיאולוגית מאוד חזקה. קראתי היום בעיתון שמספר המועמדים לבתי הספר לרפואה לא ירד. שזה מאוד מפתיע, ואתה חושב על המצב של הרפואה מהיבטים שונים. ואני חושב שזה מוכיח היטב כמה שמדובר במקצוע שאנשים הולכים אליו מסיבות אידיאולוגיות, לא פחות, אם לא הרבה יותר מסיבות כלכליות. כמה שהמאבק הזה, גם בהיותו גם מאבק כלכלי, ואני חושב שאין בושה לומר שהוא מאבק כלכלי על שכר, הוא מאבק שעיקרו באמת אידיאולוגיה אמיתי, ואני חושב שלא פלא באמת שהאנשים הצעירים הם אלה שכרגע נאבקים בו, כי אנחנו מבוקרים, יש לנו גם את הדילמה של האחריות לחולים שלנו וכמנהלים, את האחריות למערכת, ומצד שני, גם קשה לנו הרבה יותר לקום ממקומותינו ולנהל אותו. אבל אתה יודעת מה? זה לא עושה אותו לפחות חשוב. אז למה יש רק 30 רופאים מומחים שהחליטו להצטרף למאבק הזה ולהתפטר בעצמם? משום שהאידיאולוגיה משתנה לא לפי הגיל, אלא לפי גם המקום שבו אתה נמצא. משום שיש לנו אחריות, משום שאם אנחנו נעזוב כולנו את בתי החולים, אז הכניסה באמת תהיה טוטלית, ואנשים ימותו באמת, ויכול להיות שהם ימותו בעוד שבועיים, אני לא יודע. דוקטור דוד ארגז, לסיום אתה מתחיל לעשות תורנויות? לא. אם אני אדרש, אני אעשה כמה תורנויות, אבל זה בהחלט לא יפתור את הבעיה. אני חושב שצריכים למצוא פתרון למשבר הזה שנוצר, וכל אחד מהגורמים, כולל המתמחים, צריכים לתרום את החלק שלהם. אין ספק שיש לכם צדק בטענות, אין ספק שלולא התפטרתם, לא הייתם מגיעים למצב הזה כשכולם מחזרים אחריכם. אבל זה לא אומר שצריך להמשיך ולהתחפר באותן עמדות שהייתם לפני כמה שבועות. תודה רבה לכם. תודה רבה. בבקשה תפתרו את העניין הזה. אני ממש מבוהלת מזה. את לא? אני כן. זה מבהיל ממש. כן. זה כבר לא חודשות שאת יכולה ככה להסתכל עם איזה מרחק. זה לא, ממש מטריד. את פשוט מתפללת חזק שלא תצטרך להגיע לבית החולים. בימים הקרובים. אחרי הפרסומות אביב לוי יהיה כאן עם פיתוח חדש שיאפשר לכם לקחת לחוף הים בננות במקום קרם הגנה נגד שמש.